נפנה לעיקר התוכנית שלנו, שמוקדש לחשיפת הממצאים הארכיאולוגיים לראשונה כאן בשכונת בית הכרם. האתר נתגלה בסוף רחוב הסתת. עקב ההתפתחות המעניינת הזאת, החלטנו להקדיש את כל התוכנית לממצאים הללו. חדוה אלמוג, כתבתנו, יצאה לגלות מי היו גרים כאן הרבה הרבה שנים לפנינו. בואו נראה. התברר לנו שההיסטוריה של בית הכרם החלה הרבה לפני 1920, שאז קמה השכונה. היום אנחנו יודעים שההתחלה הייתה בימי בית ראשון. גילויים חדשים, ארכיאולוגיים, נחשפו במגרש פרטי בקצה רחוב הסתת, מול מתחם תעס. והכל התחיל במקרה, שימו לב כיצד. הסיפור התחיל בכלב שהבעלים שלו ליווה אותו לטייל. כלב ראה חתול, רדף אחריו, הבעלים, התושב, רדף אחרי הכלב ומצא חרסים. והוא כאזרח נאמן ובעל מודעות, דיווח לרשות העתיקות, ורשות העתיקות באה לחפור. המדובר למעשה בחפירות הצלה במגרש של בית פרטי שאמור להיבנות, וכך התחילו להתבצע חפירות. נודע לנו שיש כאן שרידים, הגיע לכאן מפקח, וראה שאכן יש משהו בדבר. מצאנו כאן איזשהו חלל בסלע, ראינו שיש הרבה מאוד חרסים, אבני פסיפס. זה היה איזור אטרקטיבי כנראה בהרבה מאוד תקופות, כי יש כאן שרידים גם מימי בית ראשון, שזה בערך לפני 2700 שנה. יש פה שרידים גם מימי בית שני, פחות או יותר ימי החשמונאים, זה בערך לפני 2100 שנה. אתמול מצאנו שבר של נר מסוף ימי בית שני, שזה במאה הראשונה לספירה. יש כאן הרבה מאוד שרידים וחפצים מהתקופה הביזנטית, שזה מהמאות הרביעית ועד השביעית לספירה, כלומר לפני 1500. והשלב האחרון שאני מזהה כרגע הוא מהתקופה הממלוכית, שזה לפני 500-600 שנה, מאות 14 עד 16. עכשיו, המקום הזה הוא לא ספק חלק ממערך של היישוב עתיק הרבה יותר גדול ממה שהיה כאן, שהיה כאן במקור. המבנים האלה וכל הממצאים האלה נמצאים מתחת לבתים כאן מסביב, ואני לא יודע אם ניתן להגיע אליהם, כי מתחת לשטחים פרטיים. אנחנו באים, בודקים, חופרים, ומגלים את התגליות הכי יפות והכי חשובות. ובמקרה הזה גם כן, יש פה תגלית מאוד מעניינת. בתחילה עשינו חפירות בדיקה מצומצמות, שהבנו את הפוטנציאל של המקום, אז חזרנו לפה עם קבוצה יותר גדולה של פועלים, ואנחנו חושפים, אפשר לומר, שני שטחים עיקריים, ויש עוד כמה נקודות בשוליים. שטח עיקרי ראשון, יש כאן מערה, שפני הסלע מסביב היו הרבה יותר גבוהים, זו מערה תת-קרקעית, ששימשה כמין מפעל. לפי פריטים שנמצאו במקום, אנחנו יודעים שזה בית בד. מקום שהפיקו משם שמן זית. מצאנו לא אבן, מה שמכונה ממל, שזה אחד מהאבנים שריסקו את הזיתים בבית הבד. הממל הסתובבה על הים. זאת אומרת, האבן העליונה. האבן העליונה, הריחיים העליונים של בית הבד, שהיא ריסקה את הזיתים בשלב הראשון, אחרי שחי המסיק ריכזו את הזיתים באגן. אבני פסיפס וגם רעפים בתקופה הביזנטית בדרך כלל מלמדים על מבנה ציבור, יכולה להיות למשל כנסייה, או אפילו וילה, זה בית פרטי יפה. משכונת בית הכרם של אז. אבל תושבי בית הכרם של היום לא ידעו שבתיהם בנויים על שרידים מתקופות היסטוריות קדומות. רק במקרה נתגלו הממצאים האלה. באתר החפירות הארכיאולוגיות בשכונה בבית הכרם נמצאו חפצים מתקופות שונות. לנו הייתה הזכות הראשונה לפגוש בהם מקרוב. זה שבר רעף, גם כן מהתקופה הביזנטית. רואים שהוא שטוח. מרבית הכלים עושים אותם באובניים בצורה גלילית, אם זה צלחת, קערה, סיר בישול, קנקן,
וזה חרס שטוח. זה מקושר, זה צבוע בצבע בהיר ועל זה פסים. אתה לוקח אותנו עכשיו למדור העליון של בו אתה אוסף את הממצאים החשובים בעיניך. כן, בסוף יום העבודה, כמו במהלך יום העבודה, הפועלים מלקטים את החפצים שהם אוספים, רובם הגדול הם שברי כלי חרס. למחרת הם באים כאן לעמדת השטיפה, שוטפים את החרסים במים מהבוץ, חלק מהציפוי שמכסה אותם, ואז אני יכול לעבור על סל של חרסים ולזהות את מצאי הכלים. עיקר מה שאני יכול לזהות זה התקופה. מה זה? קודם הראיתי לכם אחד מהפירים האלה שאמרנו שמימי החשמונאים, אז הנה, זה קצת שבור, מה לעשות? זה חשמונאים? אבל אלה חלקים, זה שברי קנקן מימי החשמונאים, אני לא בדיוק אחפש איך זה מתחבר עכשיו, יש פה חלק עליון של קנקן מימי החשמונאים, מה שנקרא גם התקופה ההלניסטית, מהראשונה לפני הספירה. צורות הכלים האלה התחילו להשתנות במאה הראשונה לספירה, לאחר ימי הורדוס פחות או יותר. זה מהזמן שיהודים היו עם חופשי בארצו לפני 2000 שנה. הפריט הזה קצת חורג מעיסוקי כארכיאולוג, יותר שייך לעיסוקו של הגיאולוג, כי הוא נמצא משולב בין האבנים, בסלע אם המצוי כאן, שכולו סלע משקע ימי. כל הסלע נוצר כאן בקרקעית של ים, עתיק קדמון שכיסה את כל ארץ ישראל, הוא מכונה ים התטיס. ולדבר הזה קוראים אמונית, זה סוג של בעל חיים ימי, שהיה פעם בים בתקופות גיאולוגיות עתיקות וכבר איננו קיים יותר היום. כרגע אני מחזיק שברים של כלי זכוכית מהתקופה הביזנטית. עכשיו נשאלת השאלה, מה יעלה בגורל השרידים והממצאים החשובים האלה שנמצאו כאן? ומהו השלב הבא? זאת אומרת, בית הכרם הופך להיות חלק מההיסטוריה שלך. כן. זה יהיה עוד סעיף בקורות חיים שלי. גם בית הכרם יהיה סעיף פרטי. שכונת בית הכרם בסך הכל לא נעשו חפירות מאחר שהמקום פותח. עוד לפני שהייתה מדיניות שהיה באמת בודק כל השטח ושטח, ולכן רוב הדברים שהיו פה, והיו כאן דברים ללא ספק, פשוט נרסו תוך כדי בניית השכונה במשך השנים, וכאן יש לנו הזדמנות די נדירה לפצוע כאן משהו. כבר בחפירת הצלה, אין ברירה אלא לחפור, על ידי החפירה אנחנו מוצאים, מתעדים, ולאחר מכן האתר או שהוא נהרס או שהוא מתכסה. רגע, לפני שהאתר יתכסה בבנייה החדשה ויהרס, חשוב לנו לדעת שהממצאים הארכיאולוגיים יחזרו אל התושבים כנכס של השכונה. כן, אלמנטים מתוך חלקים מבתי הבד וכל אלה, אפשר באמת להכין מתוכם משהו לטובת החינוך של השכונה. המרכז הקהילתי בבית הכרם שוקד בכל עת וכל הזמן לשמר את מורשת בית הכרם. אבל זה נכון לתקופה, מתקופת הקמת השכונה לפני 80 שנה, לא ידענו שמתישהו נגיע למורשת של התיישבות בבית הכרם מימי בית ראשון, בית שני, והנה זה קרה לנו. ואנחנו ביקשנו מרשות העתיקות להציג חלק מן הממצאים. וככל הנראה שנעשה איזשהו גן ארכיאולוגי או תצוגה ארכיאולוגית של הממצאים במרכז הקהילתי עצמו. מבחינתי מה שחשוב זה באמת לחבר את התושבים לשורשים שלהם, שידעו איפה הם גרים. אנחנו גם אמורים או מתכוונים לתעד את הממצאים האלה למען ההיסטוריה של בית הכרם.